שלום וברכה. היום נלמד הלכה בדיני אכילה ושתייה חוץ לסוכה. דיברנו בעבר על שיעורי אכילה ושתייה המותרים חוץ לסוכה והחייבים דווקא בסוכה. היום אני רוצה לגוע בנקודה שהיא מאוד מעשית, בעיקר לאיסור זה לספרדים, אשכנזים יותר הקלו בזה, הנושא של שתייה ואכילה אפילו מועטת כשהיא בתוך הסעודה. מצוי, אדם נמצא באמצע הסעודה בסוכה, בחג, חול המועד, ביום טוב, רוצים לצאת החוצה לעשן סיגריה, נפגש עם הגיס שלו, יושבים מחוץ לסוכה במרפסת בחצר ויושבים מדברים, מטבע הדברים רוצים לשתות משהו. לספרדים יש איסור אפילו מעט מים לשתות חוץ לסוכה כשאתה נמצא באמצע סעודה, שהרי כל האכילה היא חלק מהסעודה. סעודה אסור לאכול חוץ לסוכה, לכן אסור אפילו באמצע שהוא לועס את הסלט או איזה חתיכת דג עוף, הוא רץ להביא מהבית משהו, תבלע מה שיש לך שאתה בתוך הסוכה, לאחר מכן תצא, תביא את מה שאתה צריך ותחזור. ולכן אתה מדבר עם מישהו מחוץ לסוכה, אפילו טיפת משקה אסור לך, אפילו טיפת מאכל אסור לך. סיגריה אפשר, כי זה לא חלק מהסעודה. לאשכנזים הנושא יותר קל, אבל גם הפוסקים האשכנזים מביאים שראוי להחמיר בדבר הזה. מעיקר הדין, רק סעודה. אתה לא עושה סעודה. טעמת מעט חוץ לסוכה, נכון שזה חלק מהסעודה, אבל אתה לא סועד, אתה לא עושה אכילה, שיעור אכילה חוץ לסוכה. אבל גם לאשכנזים ראוי להחמיר. לספרדים, זה הלכה מעיקר הדין. תודה רבה.